אהלן. זה מקום עם הרבה השראה. מקום שהגוף והמילים נפגשות. אבל אף פעם לא הייתי ממש טוב במילים, אז אני אקח מילים משני אחים. אחד, הדס אופרת, וכמה עובדות שיביא גדעון אופרת. אתה מבנה הגוף שלך, ההלך הנפשי שלך, המשגל הסגולי שלך, פניך, הצל שלך. תתבונן בתחושה שהתנועה שלך מייצרת, לא בתנועה עצמה. הדבר יאשר לשחרר את האחיזה מהגוף הפיזי, זה יקנה לך קלות. אני, לא אני. הדמות שלך היא דימוי. אתה יכול לייצר אותו במחשבה, גוף ללא שלד. הזיכרון שיש לך מעצמך, כתם האור שממלא את החלל, שניות אחרי שכבר עזבת. הדמות היא עוגן. היא מאפשרת לתודעה שלך לשמוט את המשקל הפיזי של הגוף שלך ולצוף. הדמות מעניקה לך מימד הכרתי, הכרת עצמך, ומונעת ממך כאב. לדמות אין רגש, אבל כל אדם עשוי לנקוט כלפי היחס רגשי. הדמות מאפשרת לך להתייחס לעצמך כאל גוף זר. הדמות מלווה אותך. היא שוכבת, קורעת, יושבת, הולכת איתך. אתה טועה אם היא מצויה בתוכך או שורה עליך. היא אינה נוגעת בך. לעתים מרחפת. לוקחת את המבט שלך, את העיניים, אתה יכול אפילו להתבונן בעצמך. אין לדמות כפות ידיים. היא לא אוחזת ולא נאחזת. הדמות היא אפשרות. הדמות היא נכונות. הדמות היא הסכמה. אל תתאמץ להתבונן בה שלא תאבד. השיעור שלך הוא להקטין נפח פעילות ולהפחית כוח, לא ללחוץ. הפעולה אומנם מתרחשת במימד הפיזי, אבל אינה מושגת באמצעות הגוף. הגוף נערך לקראת המופע. אתה ממשמע וממשטר את עצמך בכל הנוגע להחזקת הגוף, לתזונה ולאיזון הנפשי. התוכנית שלך היא לצאת לשלושה ימים של מחנה אימונים, ולהיות בתוך הלך הרוח של התכוונות, במתח פנימי של ריכוז והתפנות. ואז כשמגיע הזמן להתחיל במופע, אתה משום מה לא מוכן, על אף חודשים של הכנות. כשהוא מתחיל, אתה מתקשה לחוות את הרגע, לזרום איתו, כאילו הגיע במפתיע. תאר אני משנן את הפעולות, מנסה ליישם את הפעולה ולעצב את הנוכחות שלך. ניסוי ותהייה. אתה משנה מקצב, יציבה, מבט, מגדיל, מקטין את המרחק מהצופים, עומד את המידתיות של הפעולה. לאט לאט הפעולה מתנקה מסגנון יתר, מסירה מעליה את הגיבנת הרעיונית שאתה אמור לייצג ולהביע. הפעולה מתבהרת והולכת. זה לא עניין של מובנות או של איכות ביצוע, אלא של דיוק פנימי, תחושת הדיוק חיונית. היא מושגת באופן שבו הפעולה, הגוף והדימוי שהיווה השראה למופע, מתמזגים. אתה לא מבין את הפעולה, אתה פועל אותה. אתה פעולה. מדהים ובלתי מדהים כאחד, המילה גוף אינה מופיעה כלל בתנ"ך. אני חוזר, המילה גוף אינה מופיעה כלל בתנ"ך. לעומת זאת, המילה גוף חוזרת 92 פעם בברית החדשה, על פי רוב בהתייחס לגופו של ישו. המילה העברית גוף יסודה במילה הארמית גופה, וראשית הופעתה במקורותינו היא בתלמוד. אגב, בערבית זה ג'יפה. התנ"ך מכיר רק את המילה גופה במשמעות של גבייה, וישאו את גופת שאול ואת גופות בניו, כזה. חרף כל האמור לאל, המילה גוף מציינת בשפה העברית עיקרו של דבר, גופו של דבר, לגופו של עניין. אף העלני מזוהה בעברית עם הגוף. גוף ראשון, גוף שני וכו. גם העצמי מזוהה בעברית עם גוף. הוא גוף, פירושו הוא עצמו. עם זאת, אין בין כל הגופים הללו לבין הגוף של הבשר, דם, יצר ולא כלום. גוף העברית נטול ארוס. ולמקרה ששכחנו, המילה גוף אינה מופיעה כלל בתנ"ך.